אני ליאת נפש, יתומה צהל, ביתו של ראובן זיכרונו לברכה, קצין נפגעים שנפל בעת מילוי תפקידו, וביתה של יונה שתיבדל לחיים ארוכים. מסיעה המסועה הזו לכבוד המשפחות הגיבורות בעל כורחן. אנחנו איתכן, הלב שלנו איתכן, לא נעזוב אתכן. אני ורדה פומרנץ, בת אסתר ופנחס נמצוביץ' מוותיקי כפר עזר. אמו של דניאל, לוחם ומפקד בגולני, שנפל בקרב בעזה במבצע צוק איתן. מסיעה מסועה זו, לכבוד החטופות, החטופים, השבויים והנעדרים באשר הם. אני רוצה לבקש מכם ומהמשפחות שלכם, אל תאבדו את התקווה. אנחנו לא ננוח ולא נשקוט עד שובם של אחרון החטופים והשבועים הביתה. ואני, אורי מגידיש, בת יוסף חיים ומרגלית, מסיעה מסועה זו, לכבוד חברותה התצפיתניות שהגנו אז ומגנות היום על גבולות הארץ. לכבוד כל מי שבזכותו אני פה. גם בחושך שהייתי בו, ידעתי שתבואו לחלץ אותי. לתפארת מדינת ישראל!